הלו. אהלן. שלום. שלום נתן, מה נשמע? עוד יום. מדבר רועי. אני התקשרתי אליך, קודם כל אני חייל משוחרר. השתחררתי לפני בערך חודש, אני לא יכולתי לדבר על הנושא הזה לפני. כן. תיזהר גם עכשיו אם אתה עומד לחשוף סודות צבאיים שלא נואשם. לא, אני לא אהיה ענת קמפשטיין. אוקיי. אז השתחררתי לפני חודש, ואני שירתתי לפני כחודש בבסיס מרכזי במרכז הארץ. ולענייננו. אני רציתי להתלונן על קודם כל הבסיס הזה הוא ידוע לשמצה בתנאים שלו, בתנאים שהחיילים מקבלים אצלו. אני רציתי... לא היית צריך להתקשר לכרמלה מנשה שהיא המומחית מספר 1 בתקשורת? לא, זה לא קשור. אוקיי. אני רוצה כאילו להבין איך הגיע המצב שכל הארץ צוחקים על החיילים והבסיס ועל ההתנהלות שלו בגלל כמה בדיחות שאיכשהו התחילו לרוץ, ושאני שם לב בסיסים אחרים ואנשים אחרים אני לא שמעתי שום בדיחה על שום בסיס, אני לא יודע על מה אתה מדבר. אני לא יודע אם מותר לי להגיד את הבסיס, אבל זה בסיס שכולם מכירים אותו, שאנשים ששומעים עליו אומרים איפה אתה משרת שם, אז וואלה אתה לא עושה כלום. אז אני רוצה קודם כל להגיד, יש אנשים שמשרתים בבסיס הזה, באים ב7 בבוקר, חוזרים ב7 בערב, להגיע לא משנה איפה גרים, להגיע לשם, אז קודם כל זה לא כזה קל. תשמע, זה כמו שאתה מדבר על אוויר, אף אחד לא יודע על מה אתה מדבר, אני לא יודע, מאיה גורדון שמולי לא יודעת, רביע בדר שהוא לוחם לא יודע. אז בדיוק על הדברים האלו. אנחנו לא יודעים על מה אתה מדבר. אז טוב, זה לא נראה לי כזה סוד, אני שירתתי בקריה. עכשיו, אז הנה, אז זה קריה, אז עכשיו אני אומר קריה, אז בן אדם אומר, וואלה, הוא משרת שם, הוא לא עושה יותר מדי. ואני רוצה להגיד, קודם כל, יש לנו את הרכבת. להגיע לבסיס זה לא כזה קל. נו באמת, הרכבת ישראל היא רכבת נוחה, משוכללת, משופה, מה זה? נוחה ומשוכללת, אבל אתה יודע איזה מרחק זה, קודם כל, אתה צריך לחצות כבישים, לעבור מעל קשרים כדי להגיע לבסיס. אתה יודע מה? עוד מעט תזלגו עיניי דמעות, אתה בן אדם מבוגר, אתה חוצה כביש. לא רק זה. אם היית זקנה בת 90 על כיסא גלגלים, אז אני מבין, אבל אתה בחור צעיר, מה הבעיה לחצות כביש? זה לא הבעיה לחצות כביש, אבל שזה קורה כל יום, זה גם לחזור, גם ללכת. למה לאנשים שמשרתים בבסיסים אחרים יש להם הסעות עד הבסיס, מהבית, עובר כמו בבית ספר, מה זה, קייטנה? למה אני צריך לקום כל כך מוקדם כדי להספיק לאוטובוס להגיע לרכבת? אני אגיד לך דוגרי, הדברים שלך נשמעים לי הזויים, חסרי טעם, חסרי משמעות, ככה זה נראה לי, אני אומר לך את האמת, אני לא מזייף. זה נראה לי קובלנה קוטרית של מישהו מפונק, בכיין, וזה לא בראש שלי לשמוע את זה. זה פשוט לא פינוק. אוקיי, אתה יודע מה, אתה צודק, כל השמועות הן שמועות שווא, אתה התאמצת קשה, עברת כבישים, נסעת ברכבת, חצית ברמזורים. ובשביל מה? בשביל שיצחקו עליי? זה לא אוקיי, הייתי מוכן לעשות את זה. אז אני פונה לציבור, תפסיקו לצחוק על מי שיספר לכם שהוא משרת בקריה, ועכשיו אני לא יודע איך להגיד את